שלום, אני עדי, מנקספו. אז לקחנו את כרטיס הקול של Focusrite 2i2 ומלפפון כדי לעשות השוואה ביניהם ולקבוע אחת ולתמיד מי מהם יותר טוב מהשני. בואו נתחיל. תראו, תכלס מאנשי המקצוע, אנחנו יכולים לומר לכם שתחת 1,000 ש"ח, הכרטיס קול של Focusrite 2i2 לוקח את כל המתחרים שלו, או לפחות את רובן, ואנחנו נמנה את הסיבות שלו עכשיו. מה שכן, עם 1,000 ש"ח אפשר לקנות לא מעט מלפפונים, אז יש גם את זה לקחת בחשבון. גודל, לפי מה שאנחנו רואים, המלפפון לוקח בסיבוב הזה, הוא הרבה יותר קטן, על כן הרבה יותר קומפקטי. משקל, עכשיו אני מרגיש בוודאות שהמלפפון שוקל פחות בהרבה מכרטיס הקול, לכן הוא לוקח את הסיבוב הזה גם. הדבר הבא הוא צבע, ואני אכן אוהב את הירוק של המלפפון, אבל לדעתי הפוקוסרייט המטלי לוקח בסיבוב הזה. אוקיי, אז עכשיו נעבור על הפרטים היבשים והמשעממים. לכרטיס הקול של פוקוסרייט 2i2 יש שתי כניסות שמקבלות ליין, מיקרופון או אינסטרומנט, ושתי יציאות במחברי 6.3 מילימטר, או כמו שאתם מכירים את זה בשפה המקצועית, בננה גדולה. מעבר לזה יש לנו 48 וולט פנטום לשתי הכניסות במקביל, רזולוציית הקלטה ושידור של 192 קילו הרץ 24 ביט, יציאת אוזניות של 6.3 מילימטר בננה גדולה עם ווליום נפרד, כן כן, 3 שנות אחריות, חיבור למחשב של USB-C ו... דיירקט מוניטור. ומה יש למלפפון להציע, אתם שואלים? שום דבר מהמוזכר הנעל. ועכשיו, לשאלת השאלות. למה הפוקוסרייט 2i2 עולה יותר מהדגמים המקבילים שלו בחברות אחרות? התשובות כדלקמן. הפראמפים, הם מסוגלים להגביר עד 56 dB גיין. כרטיסים פופולריים במחיר נמוך יותר, מסוגלים פחות או יותר עד 52 גיין מקסימום. ומה עם המלפפון, אתם שואלים? אין לו גיין בכלל. הטווח הדינמי. לפוקוסרייט 2i2 יש טווח דינמי מרשים של 111 dB בכניסת המיקרופון. גם בכרטיסים פופולריים מאוד ויותר יקרים, ראינו טווח דינמי נמוך של 102 dB. ומה עם המלפפון, אתם שואלים? לא, אין טווח דינמי בכלל. פונקציית ה-Air. פונקציה שנלקחה מפריאמפ ה-ISA של פוקוסרייט, בין הפריאמפים האולפניים הפופולריים ביותר שיוצרו. הפונקציה הזאת מוסיפה תוכן הרמוני לתדרים הגבוהים ומעולה להבהרת סיגנלים כגון שירות, גיטרות אקוסטיות, קריינות וכל דבר אחר שתרצו, גם גבוהים צלולים וברורים. ומה עם המלפפון, אתם שואלים? אין לו שום כפתור Air. התקנה נוחה וקלה במיוחד. ברגע שמחברים את הכרטיס למחשב, אוטומטית נפתחת תיקייה שאומרת איפה ללחוץ כדי להתחיל ומעבירה אתכם את כל שלבי הרישום וההתקנה בצורה נוחה. ומה עם המלפפון, אתם שואלים? גם לו יש התקנה קלה במיוחד. הוא לוקח בסיבוב הזה. הקטע הבא הוא מלא בפרטים טכניים, אז מיירנו לו את הצורה בשביל לא לשעמם אתכם. שימו לב. הסיבה הבאה, שלל תוכנות שאיתן מגיע המכשיר. ProTools First, גרסה בסיסית של ProTools שמגיעה עם מאות כלים וירטואליים, 500 מגה של לופים מוכנים לעבודה ואפקטים מובנים. חבילת Time and Tone של SoftTube עם ריברב, דיליי, וכלי מצוין לסטורציה, בנוסף קומפרסור מולטי-בנד שעוזר מאוד במאסטרינג. חבילת Red של Focusrite, הכוללת אקולייזר וקומפרסור שהם אימולציה מצוינת למכשירים אנלוגיים שFocusrite מייצרים. מנוי ל-Focusrite פלאגין קולקטיב, מתעדכן באופן שוטף ומציע פלאגינים חינם כל כמה חודשים, והנחות על פלאגינים אחרים. Addictive Keys, פלאגין פסנתר חינם של חברת XLN Audio. סאונד אחד לבחירתכם, מתוך ארבעת הסאונדים בפלאגין Addictive Keys של XLN Audio, שימושי מאוד, חברה מצוינת ופלאגינים מעולה. ספלייס, מנוי 3 חודשים לספלייס, אתר סאונדים ענקי, המון סמפלים, לופים ופריסטים להורדה. ומה עם המלפפון, אתם שואלים? הוא מגיע ללא שום תוכנה. אז לסיכום, כרטיס הקול של Focusrite 2i2 הוא כרטיס מעולה עד 1,000 ש"ח, לוקח את רוב מתחריו. זה אם אתם רוצים לעשות מוזיקה. אם אתם רעבים ורוצים לעשות סלט, נראה לנו שכדאי לכם לבחור באופציה השנייה. עד כאן, עדי, נקספו.